שלום לכל הצופות, נר רביעי של חנוכה בסימן זורע צדקות. כתוב, זורע צדקות מצמיח ישועות. מי רוצה שיצמחו לישועות? תזרעי בצדקות, כי הזרע של הישועות הוא הצדקות. אני רוצה לפתוח דווקא בזה שחנוכה מסוגל לפרנסה ובשפע. אומר בעל אספתי צדיק, אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד. שמאלה מרמז על נר חנוכה שמדליקים בצד שמאל של הדלת. בשמאלה עושר וכבוד. כשהאחים של יוסף עומדים לפניו בבושת פנים, הוא מרגיע אותם, ומה הוא אומר להם? זה הכל מהשם: למחיה שלחני עליכם. כל הסיבובים שעברתי זה כדי שיהיה לכם לחם. שלחני זה ראשי תיבות להדליק נר חנוכה, שמונת ימים. זו המחיה, הפרנסה. וכתוב שכל מי שמהדר בחנוכיה זוכה לפרנסה בשפע. העניין הוא שהחנוכיה תהיה יפה, תהיה יקרה ומהודרת, זו סגולה לפרנסה. ועוד סגולה לפרנסה, סוף גניות והרבה הרבה שמן. כותב לנו רבי מימון בן יוסף, אביו של הרמב״ם הקדוש, שהספינג'ות הן סגולה לפרנסה ואין לזלזל בסגולת הספינג'. וככל שהסופגניות מטוגנות ביותר שמן, בהרבה שמן, כך תהיה ברכת פרנסה טובה לכל השנה כולה. וכל מי שזריז בטיגון סופגניות וספינג'ות רואה ישועות. אצלנו בבית מתגנים כל יום סופגניות, אחר כך אנחנו עושים דיאטה. גם הגאון הגדול, רב שלמה זלמן אוירבך, כותב בספר הליכות שלמה, שהסופגניות הן סגולה לפרנסה. ועכשיו, אחרי שיש פרנסה וספינג'ות וברוך השם שמן לא חסר, נגיע לצדקה. לפני הדלקת נרות אומרים פסוק מדהים, והיא נועם השם אלוקנו עלינו, ומעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. נועם, מה זה נועם? יש דברים נעימים מאוד בעולם הזה. אבל בחנוכה יורדת נעימות ממקום עליון. ויהי נועם זו בסימותא דגן עדן. הכוונה שכשאומרים ויהי נועם יורד בושם מגן עדן ממקום עליון. איך זוכים לנועם הזה? נועם זה ראשי תיבות נר, אני, מזוזה. חתם סופר הגאון דורש את זה בצורה נפלאה. הוא אומר ככה, חנוכיה דולקת בפתח הבית תמיד מול המזוזה. ואז, אם נכנס אני או מישהו שצריך לגמול איתו חסד, אם הוא נכנס או עומד בפתח, אנחנו מקבלים ויהי נועם. נר, אני, מזוזה זה ויהי נועם. ככה זוכים בחנוכה לבושם ממקום עליון ממש מגן עדן. כותב הפרי מגדים שעם ישראל באותה תקופה של מלכות יוון, הם התרשלו מאוד במתן צדקה ובגמילות חסדים. הכוונה שבאמת הם... התרשלו בעניין של הצדקה, ולכן נענשו שהיוונים ביטלו אותם מתורה ועבודה בבית המקדש. כי הרי תזכרו, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. ואם מזלזלים בעמוד אחד, העולם לא יכול להתקיים. ולכן יש עניין גדול לתקן את זה דווקא בימי החנוכה, ולהתחזק בנתינת הצדקה דווקא בימים האלה. ולא לשכוח. שחנוכה הוא זמן של שמחה והלל. ואומר הרמב״ם, מהי שמחה אמיתית? לשמח עניים ויתומים, לשמח אומללים, להדליק גם בהם את האור. זה לא מספיק שרק לך יש אור. שואל המדרש, מפני מה זכה שאול המלך למלכות? שאול המלך זכה להיות מלך. שואל המדרש, מה הזכות שלו? ואומר המדרש, שזקנו היה מאיר לרבים במקומות חשוכים. ושאול המלך היה סבא זקן, שהיה הולך בדרך ברחוב בלילה, והיה רואה גרם הדרגות חשוך, היה רואה סמטה חשוכה, הוא אומר יואו, אנשים מסכנים יעברו כאן בלילה ולא יראו את הדרך, יכולים לקבל מכה ליפול, להתבלבל. מה עשה? התקין עששיות קטנות של אור במקומות חשוכים. וכך אנשים ראו את הדרך ולא התבלבלו, ולא נפלו, והקדוש ברוך הוא. כל כך התרגש מהמעשה הזה של סבא, של שאול המלך, שהוא אמר לו, אתה, אתה הערת לרבים במקומות חשוכים, חייך שיצא ממך בן שיאיר באור של מלכות, וזכה שיצא ממנו שאול המלך. ומכאן חז"ל מקישים בעצם, שמי שרוצה שהקדוש ברוך הוא יאיר לה באור גדול, במיוחד בבנים, במיוחד בילדים, מה תעשה? תאיר לרבים במקומות חשוכים. תחפשי איפה יש חושך, תדליקי שם את האור. אבל רגע, אם היום אנחנו נצא ברחוב בלילה, אנחנו נראה שיש מלא פלורסנטים ומלא תאורה ברחובות. נכון, יש הרבה תאורה ברחובות, אבל הרבה חושך בלבבות. היום צריך לחפש את החושך בלבבות. כמה אנשים עצובים. כמה אנשים מדוכאים, כמה ילדים יהודים שלא יודעים מה זה שמע ישראל. כמה חשוב להוציא את האור שלנו החוצה. מי שמאירה לאנשים, מי שמאירה לאנשים באור קטן, הקדוש ברוך הוא מאיר לה בפרוז'קטור ענק. חנוכה זה להוציא את האור שלך החוצה. בצדקה, תזכרי, היא לא רק בכסף. היא יכולה להיות גם בהארת פנים, כמו שהחנוכיה מאירה ברשות הרבים, כך גם הפנים שלך הם רשות הרבים, זה לא שלך. כשאת מוארת, את מאירה לכולם, וכשאת חשוכה, את מחשיכה לכולם. פנייך, תזכרי, אומר רבי נחמן מברסלב, הם מנורה של שבעה תקנים. שתי עיניים, שתי אוזניים, שתי נחיריים ופה, יחד זה שבע. מיד כשאת מתעוררת בבוקר, תדליקי את המנורה הזאת, את העיניים. לראות טוב בכל אחד, האוזניים, לשמוע רק טוב על כל יהודי, לא לשון הרע חלילה, לא לקבל לשון הרע, הנחריים, להריח את הבושם שבכל אחד, לבחור להריח את הבושם. והפה, המילים, לדבר רק טוב, מילים אוהבות, מילים משמחות, מילים מנחמות, זו צדקה, זו ממש צדקה אמיתית. את לא יודעת כמה מילה שלך במבט אוהב יכולים להשפיע על החברה שלך, על אימא שלך, או אפילו על בעלך והילדים, גם הם לפעמים נואשים לצדקה הזאת ממך. וכמה חלילה את מחשיכה והורסת אפילו יום שלם במבט רע, או מבט מתעלם, או מילים פוגעות. חנוכה זה להאיר מתוכך. אז לסיום, בשמונת ימי החנוכה יש עניין לתת צדקה יותר מכל השנה, כי הימים האלה מסוגלים לתקן אותך מכל הפגמים שבך. והזוהר הקדוש מדבר על זה, המגן אברהם מדבר על זה ואומר שבחנוכה תוסיפי בצדקה. מגלים לנו חז"ל שאין ירושלים נפדית אלא בצדקה. חנוכה זה זמן שמסוגל לבניית ירושלים ולמשיח. משיח זה ראשי תיבות מזוזה ימין, חנוכיה שמאל היא רצון שנזכה לנועם עליון ובושם מגן עדן. אהבה ואחווה, שלום ורעות. חנוכה שמח